שלום לאשתי היקרה, מכתב מחייל. אני רואה שעקב המלחמה הזאת מתגלים אצלנו חילוקי דעות וכל מיני נושאים. נכון, זה מאוד לא נעים, אבל מה נעשה? אנחנו לא שונים מכל כדור הארץ. לפעמים יש חילוקי דעות בין בני הזוג, אפילו היו בין אברהם אבינו ושרה אמנו, ובין יעקב אבינו ורחל אמנו. יש חילוקי דעות, אז מה נעשה? יש שלוש פתרונות. אני מוותר, את מוותרת, פתרון באמצע. אם זה נורא נורא חשוב לך ולי פחות, אני מוותר. אם זה נורא נורא חשוב לי ולך פחות, את מוותרת. ואם אפשר למצוא פשרה באמצע, אז תמיד אפשר, אם אפשר. הרי זה הכי טוב, לפי האחוזים, שמה שכל אחד רוצה, אחד חולה, שיהיה חלון פתוח, סגור, וכן הלאה. אנחנו נלמד להסתדר, ריבונו שלום היה יכול לברוא, בני הזוג בצורה כזאת, שכל הזמן יסקו אחד עם השני, בכל נושא ונושא, אבל הוא החליט, לא כן, שיהיו ביניהם חילוקי דעות, וזה עבודה מוסרית, עבודת השם, עבודת התורה, להסתדר יחד. שלום לך.